שלום, כאן נעשה אלבוקסינג לביטס טור מ-H Game. הזמנתי איתו גם כבל אדום של ביטס ללא קונטרול טוק לביט סטודיו, והזמנתי איתו גם אוזניות קטנות של סקלקנדי. הכל עלה לי ביחד $20, כולל משלוח. האמת זה משלוח מסין, מצ'יינה, מוזר כי בדרך כלל H Game שולחים דרך הונג קונג. בהתחלה התבאסתי ואמרתי הונג קונג זה שבועיים וצ'יינה זה הרבה זמן, חודש בערך, אבל הגיע לי תוך, במפתיע הגיע לי תוך 14 יום, תוך שבועיים מסין. בוא נפתח. אוקיי, אז זה הסקלקנדי, עוד שאני אפתח אותו. זה הביטס טור וזה הכבל. אוקיי, מאסטר, בסדר. נתחיל עם הביטס טור. קצת נקרא פה, לא נורא. אני אעשה פה גם השוואה לביטס טור שעולה 10 שקל, דולר, אלו הקטנות שעולות זאת. אוקיי, חבלה יפה. אוקיי, אז הנה אני אוציא שנייה אחת את האוזניות. אוקיי, פה יש לי חוברות הסברים, עוד חוברות הסברים של ביטס, את הקופסה עצמה, קצת נקרא כנראה, זה סיליקונים להחלפה. ניגש לאוזניות עצמן. קודם כל הנרתיק, הנה פה נרתיק יפה, לבן. פרסים את הזה, אוקיי. סדרות יפה האוזניות האלה. אוקיי, כאן קצת משבח. אוקיי, אז הנה האוזניות B ו-B, חרוטה, B חרוטה לגמרי. אוקיי, כבל לבן יפה, קונטרול טוק נדמה לי, כבל, חיבור, כמו החיבור של הסטודיו בדיוק. אוקיי, הנה הבאתי לעשות השוואה עם הזה של 10 שקל. אוקיי, נפתח אותם, נוציא. אוקיי, אז דבר ראשון, זה לא אותו דבר בכלל, החיבור לפלאפון, שונה לגמרי, זה בכלל לא נראה אמיתי. אוקיי, והאוזניות עצמם. בוא נצא לשוואה. הבדל ענק בין האוזניות, גם פה זה, אם אתם שמים לב שזה קצת עקום כאילו, זה בכוונה שייכנס הרבה יותר טוב לאוזן. אוקיי, פה זה לא, שזה אוזניות מאוד גרועות מאוד. לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה, אבל פה זה כמו, יש מין קווים כאלו כמו שיש בכל ביטס מאחורי ה-B. פה זה סתם כמו מראה כזאת. אוקיי, גם הכבל עצמו באיכות גרועה מאוד. תראו את הקונטרול טוק, פה זה מצוין, גם פה זה מגיע בקופסה גרועה מאוד. אוקיי, עכשיו נעבור לסקלקנדי. סקלקנדי עולות ב-H Game נדמה לי $2, יכול לשלוח. סקלקנדי פיקס, זה מה שרשום. אוקיי, פה בפנים לא יודע מה יש, אולי חוברות, נראה, לא, טוב.
אוקיי, אז הנה נרתיקים רק עם שתי סיליקונים בפנים, והנה האוזניות עצמם, שנייה אחת, אוקיי, הנה האוזניות, אוקיי, חיבור, אוקיי, נראה לי שזהו, זה הכבל, עוד פעם תראו את הכבל, זהו.